חברים, יש סרטון חדש של תום, אנחנו נשיג דמות חדשה שאם באים מכאן אז הם רואים את הדמות הזאת. בואו, זה כמובן בברולסטארס. היום אנחנו נשחק, אמרתי כבר, נשיג את הדמות הזאת שאני לא יודע איך קוראים לה. לא קודם אני עושה, היא לא כזה חזקה. יכולים לבדוק אותה. היא חזקה כל כך, אני אשיג אותה. אותו, אז אותו. אבל אתה עוד מות שתי דמות. גם... מי? את... את... תורובו. אנחנו נתרכז, אנחנו נתרכז רק בדמות שלנו. זאת, אנחנו נשיג אותה היום. אני יכולה להספיק, אז יש אולי חלק שני. ואז אולי אני גם אעשה סדרה של משחק וורל סטארס. ובואו נתחיל. לא, חלס. המטרה של הלייקים שלנו להיום זה איזה 7,000. את הלייקים. 7,000 לייקים. אני לא יודע למה היוטיוברים אחרים פציצים בלייקים שאין להם כזה... לא, היוטיוברים שאין להם כזה הרבה... אתם יודעים, נכון מזה, סרטונים ויש להם מלא לייקים ויש רק שלוש סרטונים שזה השלישי שלי ויש לי איזה 30 או 40 ומשהו לייקים עכשיו. טוב, עכשיו כולה, וואו, אני אשחק אחד, אני אוקח את זה. מי שלא ידע, אפשר עכשיו לקרוא את הדברות בג'יימס. זה ג'יימס. מה זה? צריך לצאת את זה בכל, אני לא יודע מה זה. מה היו לה? או שיט. איך לא תיקורי? אני לא תיקורי תיקורי תיק עכשיו זה תיק שלו תו תיק שלובש צצה עד שזה יהיה התיק עולה כזה הרבה ובוחת עם תקועה די אבל אחרי זה יוכל שיט שיט טוב, אני לא יודע מה קרה. יש את כל הזה, אני מת. שיט. אז זה משהו לרגע יצא ויכנס. לא, יש לי פה... קאט. לא, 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 לא. אני אומר את הקאט, אני לא יודע איך עושים קאט. פשוט, אני אעשיתי לכם את הקאט. מוזיקה, מוזיקת הפלאות. וואו, תראו את זה, תראו איזה חושך אימים ואירו פה כתמתם, פה הרבה כתמתם ואירו קרוק ועוד ועוד. טוב, עכשיו נראה עוד פעם נוחזים, עדיין לחשוב תראו שאולי יותר עוד משחק אחד, אז אני אצחיר אותו. טוב, משיגים אותו, לא מייצרים אותו. משיגים. אופה, מה יש לי פה ככה? או, תיקח את זה, לא אני. לא אני אקח את זה, אתה... הוא משרת שלי. לא מה, הוא כזה טוב. וביי. ביי. איזה גבר, שאתה להרוג אותו. אתה רואה בעצם את אני... שיט! יראתי, יש שם ביטאות. יאללה. שיט. אתה יראתי, יש שם. נו. יש תרמות. אני יכולה להרוג אותו.
Don't want to. Shit. Is the patient more? And the higher it is with your pogabo, that's autumn. The bover full claim is pogabo to wait him at the Zamuzar. No. What? אני הסקתי אותו. אני התרגשתי זה. עכשיו, חודי שורש. זה אחת. והסגנו... תאיש. שיט. בטוח, התחלתי את דבר בייק. שיט. טוב, אני אנסה להיפסל. שיט. איזה דפוק אני. אני כזה דפוק. אתה רואה חזון, לא? אני חזון פשוט. שתתקדם לזון. טוב, עכשיו אני לא... אני חייב לשחק עם הדמות הזאת. טוב, אגרו את זה, זה כיף. טוב, אנחנו חיכינו את זה המון זמן. עכשיו, בוא נראה איתי. שלוח בוד! רגע. שלוח בודי, חמוד. חמוד. תחשוב בוא נראה איך זה ישחק איתו. בוא. טוב. תראו. אני כבר... טוב, אתה רואה את זה רעש. לא. איזה? שעת הפיור, הוא אומר. ואתה אומר פיור. הוא דמות כאילו ש... שאין לו צבע והוא נראה לי רוצה שתת על כל העולם ש... הפכת העולם בלי צבעים. נראה כאילו. קורא בטח בלי צבעים. זה בלי צבעים. בטח לא אוהב צבעים. תקשיבו. הוא אחרי זה טוב. לא, תקשיבו. הוא טוב, אבל... אותו איש, אני גם יכול, לא? מה זה אותי, אז היום... זה גם יהיה אותי שלי. יש דמות בשחק, שאוסיף אותה היום, שכל פעם משתנה... טוב, בוא נראה, שמותי, בוא נעשה ככה. פדופה. טוב, היום אנחנו נשתגר. שיט.
חשבתי שאני פתאום דרג ואני יכול לראות דרך קריאות. וואו, זה דמות ממש טובה. טוב. מה אני עושה השגות מישהו? אה, אפשר להשיג פה עוד איזה מישהו? לא, טוב. אז בואו... מה זה? איך בא להשיג אותו? לא טוב. אני שכחתי מה להשיג. שכחתי מה להשיג כאן. אני אוהב אותה. מה אני אוהב אותו? מה זה אותו? אין כבר כמה? אין ביתי קורא כזה הרבה לא לא טוב אנחנו עכשיו בואי שחק לא יודע למה כי אני אוהב מה עוד פעם עם הדמות הזאת? מה זה המשחק? כל הדמות הזאת המשחק כמה חורים לתמות הזאת? וואם אני בורח בולו בואי אני יותר חזק טוב יש כזה קצור דרך טוב אני אשקע משתגע אני לא קורא שום דבר ואני פשוט זעת זה יחשוב כאילו שאני זעת זה איזה כיף זה אני פשוט יכול לא לעשות קרום להתחבא בשיח ואני ארוג קצת אנשים מה זה? לא ראיתי טוב אולי כל הסיפוקים משעמם לי ללכת אני לא אוהב ללכת בחיים באמת לא אוהב ללכת תחשוב על זה כזה פשוט הולך איך בחיים שלי פתאום אני חוזר אחורה וחוזר יש לו שם זה גרום טוב תראו תראו את כולם יש גם 63 אנשים בסטרק בוא נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 30, 31, 33 הנה 63 ספרתי אף אחד לא יודע שספרתי וואי אני שואל את מה זה אני יכול נראה לראות פה שתמשים של אנשים אחרים אבל בוא נראה משתמש שאני אראה גרוע רצח זה נראה אבל מה זה גרוע רצח מה זה גרוע זה חדמו אותי שלחו אותי סתם 6, 4, 5, 6, 8, 9, 10 מה דמות הגבוה יש לי? שנראה לי יחסית קצת 17 כל דמות יש לי זה עונה כמו 17 ובואו נעשה אתם רוצים אולי שנשחקו עם מישהו אחר? לא, בואו נשחק משחק אחר חברים שחקתי ברוסטאס עכשיו אני אשחק במיינקראפט אני עושה היום אתגר המשחקים עוד פעם אני אשחק היום משחק אחר ועוד פעם יש קאץ' שהקאץ' הוא שפשוט משחקים רגיל בסביבה וזה הקאץ' בעצם אין קאץ' ואני אפגוד בלי פשוט לפקור, אני לא אוהב
אתם קונים אותי מלא דברים במייקראפט, אבל דברים שבדל שקניתי זה במייקראפט. טוב, בואו נשחק קצת. טוב, אנחנו עכשיו לא יודע מה, כפתה עכשיו כשתוררתי על עץ. לא חושב שאני מחקופים, מי רוצה לחשוב שאני מחקופים? לא שגרתם אותי בעץ, מי רוצה לחשוב שאני מחקופים? מחייצים וסיקקי וסיקקי על העץ, כי אני מחייצים. אני בטוח מעלה את הסרטון הזה, בטוח במיליון אחוז אני אעלה את הסרטון הזה, ואני אומר פה קקה, אני בטוח מעלה את הסרטון הזה, ואני עכשיו מול אמא שלי ולא אכפת לי. אמא, אמא אחרת, אז אמא הזאת הייתה צורחת עליי מלא, אתם יודעים מה? המזיניות של רדיו. אם אתם יודעים מה זה ביטלס, כי אמא שלי שומעת ביטלס, אז יש לי קצת את העץ שלי, אז לא יודע מה תעשו. אז תורכו שיט, את זה אני לא תכננתי. יש שם איירון, טוב, יש שם איירון, זה כבר התחלה טובה. כאילו לא אכפת לי שנפלתי, ככה אני יכול לפתוח עוד עולם חדש. זה קצת כזה, זה פה כזה, נעשה את השעבונים. אני אומר את השעבונים, אני אקח תשע אבנים, כאילו אכפת לי. רוצה לתת לך יותר תקלים הכי מהר בעולם? תראו, אני יותר תקלים מעכשיו. אתה מה רוצה להודות? דרים, הוא עושה קלים יותר מהר ממני. בטוח. אי מלא! איך לא מתיתי? אי שוש לבבות. מה? איך הסתכלתי ככה למעלה? אני פה לא. לא יכול. כתבים את זה. טוב. לא! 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 לא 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 בא לי. יופי שיש לי היום שיט, מתתי. לא, אני יכול לשרוד מה את יכולה. תור פחור, וואו, זה פחור. אם הייתי קופץ והייתי נוחת על זה, אז זה היה מועד יותר דמיד. מי שלא יודע מה זה דמג' הוא כל כך טיפש, לא יודע מה זה דמג', וגם מי שלא יודע מה זה TNT הוא כל כך טיפש. זה קל, לא, זה פצצה. ברקפט זה פצצה מייקראפט. אני חבר שאומר ש-TNT זה בומבה. איזה דפוק. נראה לי נו 16 זה עצם כאלה, זה ייתן לי סטוק. לכל עץ אחד מביא לי 4 עצים, ואם יהיה לי 4 פעמים 16 אז נראה לי זה מביא 64. אבל בוא נבדוק, נחייב 64.
34. יש 64 חברים. לא לי. יש 64 בדיוק. בדיוק 64. עוד קצת. שיט! שפוק אני. קצת יותר מדי מקרות. לא שיהיה. אני לא יודע מה נכין עם זה. נכין עם זה. נכין עם זה קקה. קקה אני מכין עם זה. ונתאים אותי קקה. קקה, אחד גדול, לא? בעיה שבית. בכיסא באטוס ובמקום לעשות בשורטים אלו עשרות אתם יודעים איפה היה כיסא ולא מרשים סתם לא מרשים רק לי אני המלך מה אתם דפוקים אני הכי מלך בעולם סרטון כבר 20 דקות איזה כיף אני לא יודע אם שעושים סרטונים יותר ארוכים אז יותר אוהבים את הסרטונים רק שיט, רציתי לקפוץ מעל זה שיט, מה? שיט קקלית, פאק הבויניון שיט טוב, עכשיו אוכל בבקה נשכה חוש נעמת זה בכוונה פולוט שלי שי יבוא את ספילה חוש תקרא שוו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 ו זה יכול להיות שיש לי עכשיו שיהיה בחיים זה פרובלם מה את עושה אימא? יכול לסדר אימו טוב עושה את הקרים הכי מהר בואו נעמו אני סוניק עושה את זה יותר מהר מסוניק אפילו יותר מהר מדרים יותר מהר מכל שחקן מקף בואו נעמו ובואו נעמים ובגלקסיה שיט שום דשא אני יכול לשתול? כן עושה את קסם איך אני... סיפור פרקור פרקור רציתי לשתול את זה על דשא ואני אקבל קצת חיים רציתי... איפה המינה הזאת? אני קופץ לשם עוד פעם וואו! לא תכף אני קופץ לשם ולא מת? אני... טוב, אם היה את זה עם מים, הייתי בום, ואז הייתי ישר לוחץ. והייתי לא מ... עכשיו נפלתי. איזה מטומטן. אני פשוט מטומטן, אני. אני מטומטן. אני לא יודע מה. מי שאוהב את הסרטונים שלי, שייתן בלייק. כי אני מצב שאתם סתם... צופים בי לתת בלייק, זה לא אופי. זה בית לא אופי, חברים. תשקיעו. בבקשה, אני חייב את זה. כעדיף, שאנשים יקבלו כסף בגלל ש... שתתנו כמה לייקים, או ש... אתם יודעים. או ש... שיט. רוצה עוד כסף? תראות כסם מקסמים כמו סמים כסם מקסמים כמו סמים יש עוד מעט לילה טוב משחק אחר
טוב, נתחיל עכשיו משחק אחר. מי רוצה שישחק סתם בגלל זה? אני. שיחק לא כבר סתם בגלל זה. בהתחלה או שלא? אני לא יודע. הלב. לא פתחתי את הגלגל, שכל יום בחינם. לא פתחתי, שיט. טוב, בוא נפתח. הלוואי, נו, ספיישל. יוצא ספיישל עם היסטוריה. לא. הוא חרה. אתם יודעים שאני חוגג קריסמס? אתה יודע, אני חצי גרמני. אני גם כי אבא שלי גרמני ואמא שלי לא גרמנית, נו, יהודית. אני חצי גרמני. אני באמת חצי גרמני. אתה אומר, להחליף את הדמות הטיפשה הזאת, או... אתה יודע, לא קניתי דמויות. הסקתי את הדמויות האלה. אני באמת לא קניתי. כל זה מטורף. מה? לא. אני יודע שיש יותר לנדרים. ספיישלים. שיש פחות, זה לא משנה. איזה דמות? אחד... טוב. לג'נדרי, 1, 2, 3 או 4. נראה לי 3. טוב, עכשיו אנחנו, אתם יודעים מה? נעשה... עכשיו אנחנו נעשה... עכשיו אנחנו נשחק סתם בגלל בפה הכי טובה בעולם. אני אוהב אותה, את המפה הזאת. זה ישמע משהו? אני מחזיר. זה בטוח, שיט. זה בטוח וזה... זה לא זה, בטוח. אתם ראיתם איך זה נפל לו? כזה קצת. הם כבר מצאו את הדרך. איזה... עוד שנייה אני נפל. נפלתי. אם הוא לא עבר שם, אז הוא כזה מסכן. או לא הוא עבר, לא משנה. אני רואה אותו. קראתי כולם יש אותו ריקוד. כמעט. איך בא לי ש... אתם יודעים, נו, שיהיה לי ספיישל, סתם בלגייז. אתה רואה, אני לא קראתי שום לג'נדרי. אני לא קראתי כלום בסתם בלגייז, כלום. שום דבר אני לא קראתי. אני שלא מאמין לי, אז שיהיה חכה לי. זה... מה? מה הם עשו לי? הם לא יודע מה הם עשו לי. הם עשו לי נראה לי קוקי ביחסיים. אני חושב שאני מצחיק, אבל אני לא. באמת חושב שאני מצחיק. אבל אני לא מצחיק. קקליץ' קקבוניה. יאללה, חלס. חלס, יאללה. חלס. למה דווקא לי חלס? למה? מה שרוצה שאני גם אעשה בלוגים אז בואו נגיע רק לאלף צפיות אני אעשה בלוגים, לא אכפת לי אלף צפיות, לא אכפת לי לא אכפת לי עד שאנחנו מגיעים לאלף צפיות אני אעשה בלוגים תקשיבו אני לא ראיתי הרבה זמן סרטונים אז אני אבטיח אז היום אני מבטיח לכם שמחר ושלשום ויום אחרי זה אני אעלה לכם סרטונים בגלל שאני בן אדם טוב אז אני אעלה טוב חברים
Kakalich, Pacabonia, Kartolak. Ah, if we do. Wow! So it was what's heck? Shit. אני רוצה להודות על הסתמס את עצמי, רוצה לראות איך אני מחשב עם סקטר? תראו, אני תלוי כמה סוללה יש לי. שש זה מספיק לכם? נראה לי שכן, חברים. זה נראה לי מספיק לכם. טוב. לא, זה מספיק. יאללה.